בורסת B2C מורידה את העמלות שלה בצורה ממש משמעותית. למה שאתם לא תהנו מזה? כל הפרטים וההסברים בסרטון הבא. שלום לכולם, כאן קרן ולדמן חנן, מנהלת קהילת קריפטו וומן, והיום אני הולכת לעשות לכם סרטון על B2C, הבורסה הישראלית, אני חושבת שהראשונה בארץ, מ-2013, בורסה שהיא גם מפוקחת וגם יש לה רישיון, עובדת לפי החוקים ולפי הרגולציות פה במדינת ישראל. למה אני עושה את הסרטון הזה? 1. למה לא? 2. בגלל שבורסת B2C הכריזו לפני כמה ימים שהם הולכים להוריד את שער העמלה שלהם, את אחוז העמלה שלהם, עמלות המסחר, ל-1.25%, שזה לדעתי העמלה הכי נמוכה שיש היום בארץ לקניית מטבעות דיגיטליים. אז בואו נתחיל ונדבר רגע על הדבר הזה ועל הבורסה. לפני זה אני אגיד שהעמלה הזאת היא לזמן מוגבל, שאני לא יודעת להגיד לכמה זמן, ולדעתי גם לא נאמר, אז כל הזמן כמובן תעקבו אחרי הדבר הזה. אז יאללה, בואו נתחיל, אני משתפת מסך כדי שנראה איך נראית הבורסה. טוב, אז עכשיו נכנסתי ל-b2c.co.il, כמובן שאת הקישור הזה תשימו אצלכם במועדפים, אני אשים לכם גם לינק בתיאור הסרטון כדי שתוכלו להיכנס ישירות. אז ככה, אז אני נכנסתי לבורסה ומה אני רואה פה? אני רואה שאפשר לקנות ביטקוין וקריפטו בקנייה מיידית, אוקיי? שזה הברוקר, תכף נדבר עליו, ואפשר גם, אם אני גוללת פה למטה, ב-B2C פרו הבורסה. צריך להגיד שההנחה שניתנה של 1.25% בעמלות המסחר היא לא לברוקר, היא אך ורק לבורסת B2C פרו, ואני אדבר רגע על שתיים כדי שתבינו את ההבדלים, כי הרבה שאלו אותי רגע מה ההבדל וזה קצת היה להם לא ברור. אז אם אני הולכת רגע לקנייה מיידית, זה בעצם הברוקר. מה זה אומר הברוקר? שימו לב, הברוקר מעדכן נתונים. מה זה למעשה אומר? הברוקר בעצם אומר שאני עכשיו, תדמיינו לכם, צ'יינג' וירטואלי. אני נכנסת עכשיו לחנות ורוצה להמיר שקל בביטקוין, ממש כמו שאני הולכת לצ'יינג' ורוצה להמיר שקל בדולר, שקל ביורו וכאלו, אז אומרים לי, בבקשה, הנה, זה השער היציג, יש לך פה לוח, וזה מה שאתם רואים פה במסך, יש פה לוח, ביטקוין שווה 245,000 שקלים, 822, וזה השער היציג. במידה ואת רוצה לקנות, תדעי לך שזה המחיר, זה העלות, ועל זה יש כמובן עמלות המרה. בואו נראה מה עמלות ההמרה. עמלות ההמרה פה, לדוגמה, נגיד אני רוצה לקנות 1,000 שקל בביטקוין, בסדר? אז לדוגמה, הנה, המחיר כולל 50 שקל עמלה, 5%, בסדר? ככל שאני אקנה יותר לדעתי, הנה, העמלות ירדו, בסדר? אם אני כבר קונה ב100,000, אז העמלה יורדת ל4.5%, ופה אני רואה כמה ביטקוין אני אקבל בתמורה לסכום בעצם שאני הולכת לשלם. אז זה לגבי הברוקר. עכשיו אני רוצה שנעבור רגע ל-B2C Pro, ששם בעצם ניתנה הנחה של 1.25%. אז B2C Pro, מה זה בעצם הדבר הזה? למעשה מדובר בבורסה לכל דבר ועניין, בפלטפורמת מסחר, אוקיי? בפלטפורמת מסחר בכל בורסה, מה שקורה זה שיש ביקוש והיצע, המחיר הוא לא לפי שער יציג, אלא לפי הביקוש והיצע באותה הבורסה. זאת אומרת, יכול להיות שתתארו לכם שאני הולכת עכשיו בשוק, אוקיי? ואני רוצה לקנות משהו, אז יש אנשים שמציעים את המחיר שלהם, ובמה שאני מוכנה לקנות, זה בעצם שם תהיה עסקה. אז אפשר ככה בגדול, אוקיי, לדמות את זה לדבר הזה. אז מה אנחנו רואים בבורסת B2C פרו? ממש פלטפורמת מסחר, אוקיי? יש לנו פה מה שנקרא ספר פקודות, שזה בעצם באדום כל מה שהמוכרים מציעים את מרכולתם. לכל אחד יש ביטקוין, אוקיי? והוא רוצה להציע, עכשיו יש פה בן אדם שרוצה להציע 0 נקודה, זה כל הזמן משתנה, 0.1217 ביטקוין בסכום, בעלות של 246,364, אוקיי? אז ככה זה מה שהוא מוכן להציע, ולעומת זאת בירוק יש לנו פה את מה שהקונים מוכנים לשלם, ממש היצע וביקוש, אוקיי? אז מה היתרון של בורסת B2C פרו? שפה אנחנו לא בהכרח מתזמנים לפי השער היציג שהברוקר נותן לנו, אוקיי? אלא אנחנו יכולים להחליט באיזה מחיר לקנות. הדבר הזה הוא טיפה קצת פחות אינטואיטיבי למי שכל מה שמעניין אותו או אותה זה רק לקנות ביטקוין, אלא פה צריך ממש לשים פקודות. אז לדוגמה, אם אני רוצה לקנות ביטקוין, אז אני אומרת לו, לדוגמה, כמה ביטקוין אני רוצה לקנות, נגיד 0.01, בשער, אני רוצה להגדיר לו לדוגמה את השער, אני רואה שאנשים יכולים למכור ב-246,000, ומי שמציע לקנות רוצה ב-244, אז אני אגיד 245,000, אוקיי? ואז הוא יגיד לי בעצם מה סך הכל, מה העלות, אוקיי? אז זה למעשה פקודה, ככה אני שמה פקודה של קנייה בבורסה. כמובן שיש פה עוד אפשרויות, כמובן שאני גם יכולה להגיד לו, אגב, אני רוצה לקנות סך הכל ב1,000 שקל, אוקיי? ובשער של 245,000, אז הוא יגיד לי כמה ביטקוין זה יוצא.
יש את הפקודה של הלימיט, שזה מה שאנחנו עומדים עליה כרגע, ויש גם פקודה של מרקט. מרקט זה בעצם פקודה שהיא למעשה מה שהשוק מוכן להציע. לדוגמה, עכשיו המוכר שמוכר פה, הוא מוכר ב-246,000, אוקיי, בשער הזה, 246,744, ולמעשה אם אני רוצה לקנות במחיר של השוק, שהשוק מוכן להציע למכור ביטקוין, אז למעשה זה הכמות שאני אקבל ב-1,000 שקל, 0.004086. עכשיו, תשימו לב, למה אתם רואים שהדבר הזה כל הזמן משתנה? כי יש פה מסחר, אוקיי? תתארו לכם שזה כמו שוק, דיברנו על זה, שכל הזמן יש בו אנשים ויש כל הזמן קנייה ומכירה, זה שוק דינמי והשוק זז, וככה גם המחירים כל הזמן משתנים. אז אולי זה קצת פחות נוח למי שרק רוצה לבוא ולקנות ממש עכשיו ביטקוין, ולא שיגידו טוב באיזה שער וכאלו, עם פקודת לימיט, פקודת מרקט, אבל הדבר הזה יכול בהחלט להוזיל עמלות. למה? כי המבצע של B2C Pro שהם יצאו איתו, זה לא מבצע אגב, זה הנחה בעמלות של 1.25% הוא בפלטפורמה הזאת של המסחר. בסדר? אז זה לגבי הדבר הזה. מי שרוצה או רוצה לראות בשאלות נפוצות, אפשר לראות בדיוק את כל תהליך העמלות, אפשר להסתכל כאן, ממש אפשר לעשות אפילו חיפוש של שערי העמלות, אוקיי? ועם הדבר הזה, יפה, הנה, איזה עמלות יש לנו? יש לנו עמלות על הפקדה ומשיכה של שקלים, יש לנו קנייה ומכירה של קריפטו, אז אפשר ממש לראות כאן את כל העמלות, וכמובן צריך קצת לחקור כמה זה הברוקר, כמה זה B2C Pro, ולמעשה, הנה B2C Pro, אפשר ממש לראות את כל מדיניות העמלות, בסדר? מסך העמלות, בואו נראה. אפשר לחקור את זה, זה לגבי הברוקר, וזה לגבי B2C Pro. זאת אומרת שהעמלה כרגע היה לך 25% למי שעושה מסחר בעד 20,000 שקל, וככל שעושים יותר מסחר מעל 20,000 שקל, אז יש מדרגות כביכול, שבהם העמלות אפילו הולכות ויורדות. אז זה לגבי בורסת B2C, אחלה בורסה, נחמדה מאוד, ובגלל שהם יוצאים בהורדה של העמלות, בהפחתה של העמלות, אז באמת שווה לנצל את הדבר הזה. אז שיהיה לכם סרטון הדרכה, ואם אתם רוצים, אני שמה פה לינק מתחת לסרטון, בתיאור הסרטון, כדי שתוכלו להיכנס ישירות, יזכה אותי בעמלות, אבל אתם לא חייבים להשתמש בו, מה שנוח לכם. אם ראיתם ערך בסרטון הזה, אני אשמח שתעבירו אותו לחבר או חברה שהדבר הזה יכול לעזור להם, ונתראה בסרטון הבא. להתראות.